אהלן, איציק פולק, שלום אלון. מה שלומך? יש לי את הכבוד ואת הזכות לארח את האחד והיחיד, קולגה שלי. אנחנו אוכלים ביחד, אנחנו מטיילים ביחד, אנחנו ישנים ביחד, כי שנינו מורים לשלח בתיכון נשר, בקריית חינוך נשר, גם בחטיבות, אבל היום איציק הוא האישו. אז כדי להכיר את איציק ככה כמה משפטי פתיחה, אני יכול לומר לכם שנמצא אצלנו מורה לשלח חמוד במיוחד, שנשוי לעינת, והוא אבא לשלושה מקסימים, אראל, שחר ועומר, בסדר הזה. אנחנו צוחקים תמיד שהחלוקה בינינו היא שאני מדבר על החי והוא מדבר על המת. אני רודף אחרי פרפרים בזמן שהוא רודף אחרי צלבנים. עוד מעט נכיר את לא זה. צלבנים, אבנים. צלבנים זה נורא ממוקד. צודק, צודק, תיקון שלי. וכן, השיגעון הגדול של האיש הזה, אנחנו חושפים פה, מוציאים את הדמות מהארון. האיש הזה אוהב את עכו, את העיר עכו, שמעתם נכון, האיש מדבר בעברית בלי קושי, אבל בלילה הוא חולם על עכואית, הוא ממש בימים אלה, הוא מסיים את הדוקטורט שלו על העיר העתיקה. האיש לא התאהב בוונציה ולא התאהב בפריז, לא באפריקה או דרום אמריקה, האיש אוהב את עכו. לא פעם אני תופס אותו על חם, על איזה הר או נחל עם כיתה ט'3 או ח'4, ואני רואה שהוא מתחיל לדבר איתם סתם כך על עכו. ואני שואל אותו, מה הקשר עכו עכשיו? והוא עונה לי שעל אהבה אפשר לדבר בכל מקום. אז כדי שנתחיל באמת ממי אתה ובכלל על עכו, אז איציק, ספר לנו מתי הייתה הפעם הראשונה שלך. תראה, אז קודם כל באמת, הפעם הראשונה של רובנו הייתה כשהלכנו לאכול שם את החומוס צ'יפ סלט של פעם. היום כבר אין את זה כמעט, אבל זה לא התחיל בזה. זה התחיל בזה שהייתי צריך לעשות איזשהו תזה לסיים את התואר השני שלי, וחשבתי מה לעשות, ואני נורא אוהב מפות, ואני נורא אוהב להתעסק עם מפות, וחשבתי מה אני עושה. ואז אמרתי, אולי אני אעשה משהו בעכו. עכו זה קרוב לי הביתה, ויש מפות שאפשר זה, ומפות יפות. ובסוף אמרתי, יאללה, נלך על משהו קרוב לבית. אני גר בקריות, אז זה באמת קרוב, אבל בפועל אין לזה שום קשר. העבודה אינטנסיבית, וזה לא משנה כמה זה קרוב. וזה ככה התחלתי. מזה זה התחיל. מה מאכזב? ומשם, חשבתי שתגיד שכילד אתה הגעת אל העיר הזו עם אבא ואימא ולקחו אותך אז לשתות אמרתי, רימונים אז קודם כל זה נכון, והולכים בשוק, ומגיעים לנמל, ונוסעים, מפליגים בסירה לאיזה שייט קצר, ואוכלים שם את החומוס צ'יפ סלט בכל המקומות, ולכולנו זה היה. אבל היום אני רואה את עכו מזוויות מאוד אחרות, ובעיקר ממתחת לאדמה, ולא מעל האדמה, למרות שמעל האדמה יש המון, גם דברים חשובים שקשורים ללמטה, אבל משם בגדול זה התחיל. וזה התחיל מזה שיש הרבה מתחת לאדמה שעוד לא מספיק יודעים, ושיש עוד מלא שאלות, ומזה זה מתגלגל והתקדם לאן שאני היום נמצא בעצם, עם המחקר שלי שהוא מאוד גדול. אתה למעשה חוקר, אתה ארכיאולוג, אתה היסטוריון, מה אתה? חוץ ממורה לשלח שעל זה נדבר מעבר, אז בהמשך. קודם כל אני מאוד מאוד אוהב ארכיאולוגיה, ואני מאוד מאוד אוהב היסטוריה. זה מאוד מעניין אותי ומסקרן אותי. אני תמיד מסביר גם לתלמידים שלי כשהייתי בתיכון, בבגרות שלי קיבלתי ציון לא גבוה בהיסטוריה. אבל כשהתבגרתי הבנתי ולמדתי את הסיפורים. כי בסוף אנחנו מספרים סיפורים. ואנחנו רוצים שהם גם יהיו עם עובדות מציאותיות ונכונות, אבל מספרים סיפורים. והארכיאולוגיה מצד אחד מאפשרת לנו לראות את הסיפור הזה בעיניים. כי כשאנחנו קוראים, אז זה בראש שלנו, והראש שלנו לא תמיד רואה את הדברים כמו שאולי הם היו. ופתאום אתה נכנס לזווית אחרת לגמרי, שאתה קורא ביד אחת, והולך ורואה את הדברים סביבך. וזה דבר שהוא גדול. עכשיו, אנחנו עושים את זה הרבה עם התנ"ך. אנחנו מורים לשלח, זה אפילו חלק מההנחיות שלנו, ואנחנו הולכים עם התנ"ך, ובכל מקום בארץ אתה פותח את התנ"ך, ואתה יכול לקרוא על המקום שאתה מסתובב בו. אז אותו הדבר אצלי, רק שאני מתמקד במקום מאוד ספציפי.
בעכו. ואם אנחנו מתכנסים, אנחנו בתוך הפורמט של 555, מתכנסים לישורת הראשונה של ה-40 שניות האחרונות, מה בעצם אתה יכול לקחת איתך מתוך הדבר הזה, לצאת אל תוך שיחה של עכשיו של חצי שעה שעוסקת בעיר הזו? למה כדאי להישאר כאן? יש לך 30 שניות. אז קודם כל זה מאוד מעניין לראות שדברים לא השתנו בכלל. אפילו המקומות נשארו אותם מקומות, שבעכו זה פשוט במפלסים שונים. אבל אותה פוליטיקה, אותם אנשים, אותם החיים, אותם חששות, אותו מצב. אנחנו חיים ב5,000 שנים האחרונות את אותו הרגע בדיוק כל פעם מחדש, רק במקום אחר עם אנשים אחרים. פשוט ככה. אז עכשיו אנחנו נלך לראות מי הם האנשים ואיך אפשר להגיע אליהם. אז